גברתי היושבת-ראש, חברי חברי הכנסת, אני מבקשת להשתתף בצער משפחותיהם של 42 הרוגי האסון שאליהם הצטרפה למרבה הצער היום אהובה תומר, ואחרוג ממנהגי ואקרא מן הכתב משהו שכתבתי בבלוג שלי באינטרנט אתמול. לפני שנה יצאו שלושה כבאים מתחנת הכיבוי בנהריה לכבות שריפה במעלות. הם היו מנוסים ומיומנים ודרוכים לקריאה, אבל לא כך רכב הכיבוי, אנטיקה בת 30 שדורשת מילוי אוויר רגע לפני הקפצתה. בדרך קרטעה גרוטאה ושבקה. הם תקנו את התקלה במו ידיהם, אף שאינם מכונאים, המשיכו, אחרו, חטפו מכות וקללות מהתושבים, אלה מצידם הפגינו תושייה ואומץ לב והצילו במו ידיהם את הילדים שנכלאו בדירה אפופת הלהבות. באותו שבוע דווח גם על כבאי שבגבורתו הציל משפחה במודיעין מתוך בניין בוער. באין מנוף הוא יצר סנפלינג מאולתר, השתחל אל הקומה שבה נותרה המשפחה. למרבה המזל, אחד הילדים נותר בהכרה ופתח את הדלת, וכך, נס ועוד נס, גבורתו של כבאי יחיד מול ממשלות אשר בזו אחר זו מייבשות ומצמצמות את השירות הציבורי ובתוכו את מערך הכיבוי עד להתמוטטותו. ב-42 תחנות בארץ יש שני כבאים במשמרת. בשבע תחנות רק כבאי אחד. המינימום בעולם הוא שישה כבאים בכוננות. כבאי חייב להאמין באלוהים. התפילה היא חלק בלתי נפרד מהפעילות המבצעית. הוא מתפלל שבבלוני החמצן יש חמצן. הוא מתפלל שהרכב לא ייתקע, שהשריפה לא תהיה בקומה השביעית כי הסולמות מגיעים רק עד הקומה השישית, ושאחד הנפגעים יהיה בהכרה כדי שהוא יוכל לעזור לו, ושחס וחלילה גם לא תפרוץ שריפה במקום אחר, כי אז לא יהיה מי שילך לשריפה הזאת. תפילה ועוד תפילה ונס ועוד נס, עד שדווקא בחנוכה נגמרו הניסים, ודווקא היוונים באו להצילנו. אלה שאנחנו בזים למגזר הציבורי, המנופח שלהם, לחוסר היעילות שלהם, כי רק אצלנו יודעים להתייעל, לקצץ בהוצאות, להרזות את האיש השמן המפורסם של בנימין נתניהו. ובכן, האיש הזה הוא כבר לא שמן, הוא מאוד מאוד רזה. כל כך רזה עד שהוא לא מסוגל לכבוד דלקה. ריקונו של מערך הכיבוי מיכולת לא התרחש סתם כך. אי שם, מתישהו, עלתה על דעתו של מאן דהוא המילה האופנתית רפורמה. לא שמישהו כתב רפורמה יסודית. לא שהיה מישהו שישב לדבר עם הכבאים, לא שמישהו בדק איזה ציוד יש ואיזה ציוד חסר. המומחים היחידים בתחום, הכבאים, איש לא דיבר איתם על אותה רפורמה, על איך היא צריכה להיראות. רק דבר אחד ידעו, שצריך לחסל את מערך הכיבוי הקיים ולהיפטר מ-1,500 הכבאים המיומנים והמצוינים שלו לטובת עובדים זולים יותר. זאת הייתה הידיעה הברורה היחידה כשאמרו רפורמה. אגב, בכל העולם הכבאים מאוגדים, גם בארצות הברית, יש להם איגודים חזקים, הם לא שייכים לא לצבא, לא למשטרה, ובטח שלא מפריטים אותם. שם גם יש כבאי אחד לכל 1,000 איש, אצלנו יש כבאי אחד לכל 7,000 איש. זה כתוב במדריך הבלתי כתוב לרפורמטור הגדול ולמפריט. יש כלל ברזל, קודם כל, יבש, הלום, קצץ, הקפט קנים, תן לגוף לגסוס, הוצא דיבתו רעה, כשיבואו אנשיו טרוטי עיניים, נואשים, משום שייבשת אותם עד מוות, אינם יודעים את נפשם, משום שאילצת אותם להפקיר את מי שהם אחראים לשלומם, אל תתרגש, תגיד להם, כמו שאמר שר האוצר במסמך שחשף אמנון אברמוביץ' באולפן שישי, אל תתרגש, תגיד להם, אתם תקבלו כסף, אבל קודם תסכימו לרפורמה. אני עוד משפט אחד. חלף, רק משפט אחד, כי אנחנו כבר הייתה לכבאים הזדמנות אחת לשבות בלי לסכן חיי אדם. הם לא מסוגלים הרי. כבאים לא מסוגלים לשבות. גם העובדה שהם מאוגדים לא מאפשרת להם. אין כבאי בעולם שיראה שריפה ולא ירוץ לכבות אותה. פעם אחת הייתה להם הזדמנות. גמר כוכב נולד באילת. הם לא נתנו אישור של מערך הכיבוי לאירוע. ויכלו באמת שמישהו ישמע את שוועתם, כי הם היו היחידים שזעקו, הצילו, הצילו לא לעצמם, לא למשכורות נוספות, לציוד, לתקני כוח אדם. אבל ההזדמנות הזאת נגוזה, כי המשטרה, למרבה הצער, אישרה את האירוע בלי שירותי כיבוי. גם את האפשרות הזאת שברו להם.
ולסיום, אני רוצה לומר, גברתי יושבת הראש, קודם כל אני מבקשת להצדיע לכבאים, אותם אנשים מסורים ואמיצים שעושים עבודה קשה וחשובה. אני רוצה גם לשבח את השר לביטחון פנים אהרונוביץ על באמת תפקוד מרשים. אני מוחה על הלינץ' שנעשה בשר הפנים אלי ישי, שהיה שר הפנים היחיד שדאג לשירותי ברשותך משפט. לא, אני לא יכולה, יש לי פה עוד 20 דוברים וכולם רוצים. אז אנא, לראש הממשלה. אז אתה משפט אחד אחרון. מכיוון שכולם במתח, משפט לסיכום. קצר בבקשה. משפט אחרון לראש הממשלה בנימין נתניהו, שיש לי הרבה מה לומר לו, אבל זה יהיה משפט אחד לבקשתך יושבת הראש. אולי, אולי ילמד לקח הייבוש וההרעבה של שירותי הכיבוי. ואולי, אולי תלמד, אדוני ראש הממשלה, שאסון בסדר גודל כזה הוא לא פוטו-אופ שמצטלמים בו על רקע להבות עם אווירון גדול גדול גדול. אלא מחדל שבהתנהלות נכונה ואחראית של ממשלה היה אפשר, למרבה הכאב, פשוט למנוע אותו. תודה. תודה רבה.